אנחנו עכשיו מתקדמים הלאה לפאנל של חינוך, אז בזמן שאנשים מגיעים, אני רוצה לספר לכם איזה סיפור קצר, ובאותה הזדמנות יקזזו לי את הזמנים בסוף, וזה בסדר. חברים, בבקשה. טוב, בריאות, אחד מהדברים החשובים בחינוך ובריאות, מה שנאמר גם מקודם, דברים מאוד מאוד חשובים ביותר. אספר לכם, הייתי לפני כמה חודשים, הייתי באנגליה, ופגשתי את בן דוד שלי שהוא גסטרולוג, ודיברתי איתו, והוא סיפר לי שהוא עשה אקזיט. מה היה האקזיט שלו? מכשיר שבודק במקום קולוסקופיה, אם יש סרטן במעי הגס. לא כל כך דבר נעים, ודבר שחשוב שכולם נעשה. ובבדיקה הוא נתן למכשיר לעשות את הניבוי, נתן לרופא לעשות את הניבוי, ונתן לרופא ביחד עם AI לעשות את הניבוי. מי חושב שהרופא עשה את העבודה הכי טובה, את הניבוי הכי טוב? אחר כך יש באופציות, אז יודעים במדויק. מי חושב שהרופא לבד עשה את העבודה הכי טובה? אף אחד. מי חושב שה-AI עשה את העבודה הכי טובה? אוקיי? מי חושב שהרופא עם ה-AI עשה את העבודה הכי טובה? טוב, אז חוץ מהמושתלים שלנו כאן, שיודעים את התשובה, ה-AI עשה את העבודה הכי טובה, הרופא הפריע לתוצאות. התוצאות הכי גרועות היו של הרופא. אז טוב, עוד סיפור אחד קטן עד שעוד אנשים נכנסים. לי ולאשתי יש ויכוח על כמה AI הולך להחליף את האנשים, מה הולך להיות, איך הולך להיות. היא בתחום הפסיכולוגיה, היא אומרת, אותם אף פעם לא יחליפו. לא יחליפו אותם כיוון שצריך מגע אדם. והיה לנו גם שיחה עם דניאל על הנושא הזה, כיוון שגם אשתו בתחום הזה, ויצא איזה פרומפט שהציעו לאנשים לעשות, והפרומפט היה לפנות ל-ChatGPT ולומר לו, מכל האינטראקציות שלנו, אנא ספר לי משהו אחד על עצמי שאולי אני לא מכיר. תנסו את זה, מי שעובד עם ה-ChatGPT, אני עובד הרבה איתו, כל דבר שאני רוצה אני עושה. והוא נתן קטע שלם. אני הסתכלתי על זה, אמרתי, נתתי את זה לאשתי, היא אמרה לי, Oh my God. פשוט היא אמרה לי, זה מדויק. כן? אז גם כן מחקרים אחרים בבר אילן עשו מחקרים, לקחו אנשים שיחות עם אנשים שהיה סיכוי שירצו להתאבד, הניבויים שלהם ושל החוקרים היו 80-90% מטעם. שמעתם בטח על הבדיקות של האנשים הרופאים שרצו להחליט האם לעשות למישהו צנתור או לא לעשות צנתור, קיבלו 100% הצלחה. אז יש דברים שהם לפי הספר, מה שהולך לפי הספר מאוד קל לנבא, מה שלא זה כבר קצת סיפור אחר. אז אנחנו פחות או יותר התמלאנו, אז אפשר לעבור, אנחנו במושב השני, אנחנו מדברים על הזדמנויות הבינה המלאכותית במערכת הבריאות. אני רוצה להזמין את מאיה לבנטר רוברטס שתיתן את ההקדמה, overview, ואחר כך אנחנו נעבור לפאנל. בבקשה. באמת תודה רבה, ולמרות שאני כן רופאה, אני אנסה פה לא להפריע. והאמת היא כן, אני רופאה, אני רופאת ילדים, אני רופאת בריאות הציבור, וכן, אני עובדת בגוגל. אוקיי? אז אם היה למישהו מכם ברגע זה איזשהו ספק, אוקיי, שהגענו לעידן הזה של AI, אני מקווה שזהו נגמר. אוקיי? אני רופאה, אני עובדת בגוגל, אני מתחילה בכך. אני לא צריכה להזכיר, כי כולם הזכיר זה לפניי, שאנחנו התחלנו עידן אחר. אבל אני כן רוצה להגיד שאני כרופאה מתרגשת כל כך בלהיות בעידן הזה. אני בת 43, וגוגל הוקמה ביום הולדת ה-17 שלי. זאת אומרת שאני התחלתי את המסלול המקצועי שלי, וכן אני קורא לזה מקצוע בינתיים, כשאני התחלתי את המקצוע שלי, גוגל ממש התקיים באותו הרגע. עכשיו זה היה לפני מאוד שנים, ואנחנו נמצאים עכשיו בעידן שבו דיברנו הרבה היבטים, דיברנו על תקווה, דיברנו על אי ודאות, דיברנו פחות על צניעות, אבל אני כן אזריק את זה קצת פה, ולא מספיק לדעתי דיברנו על פחד. פחד מה זה עושה לנו
באופן אישי וגם לנו למקצוע. ואני יכולה להגיד לכם, כמישהי שמתעסקת גם בבריאות וגם ב-AI, יום אחרי יום אחרי יום, יש עליות וירידות וזה באמת מאוד מפחיד, אבל זה גם נורא מרתק וגם נורא מרגש. פה בפאנל הזה אני מקווה שאנחנו נפתוח את הנושא שבעצם מה הפוטנציאל שלנו. ואני דווקא הופתעתי ושמחתי, אבל הופתעתי לשמוע שתומר לפני כן בפאנל אמר, טוב, בבריאות בעצם כבר הגעתם, אנחנו בחינוך קצת מאחור. עכשיו, פה בחדר הזה אני מניחה שרוב האנשים פה היו פעם סטודנטים, אבל לא כולכם היו בעצם אולי בתחום הרפואה. עכשיו, באיזשהו מובן התחום הרפואי זה לא כל כך שונה מכל תחום אחר, אוקיי? אני מניחה שחלק מכם כמוני, בארנק שלכם ברגע זה יש את הכרטיס המגנטי, שבדיוק יושב ליד הכרטיס אשראי. אותו דבר, נכון? חוץ מזה שאני כבר לא כזה משתמש בכרטיסי אשראי שלי. נכון, אני מגיעה לסופר, אני מניחה את הטלפון או את השעון. באמת היא, בכלל, אני בקושי מגיעה לסופר, כן? אפשר להזמין אונליין. בשני מזמן אונליין, מה עושים? מזכירים לי מה הזמנתי מקודם, יודעים כבר יותר טוב ממני שאולי תכף ייגמר לי הסבון. מזכירים לי שאנשים כמוני, אשכרה כמוני בדיוק, הזמינו וקיבלו ושמחו לקבל משהו מסוים. נשמע לכם דומה, הייתם רוצים אולי שדבר כזה היה קיים גם במצב הבריאות שלכם? אני אגלה לכם, זה לא קיים כרגע, אוקיי? זה לא, אנחנו עוד לא שם בבריאות, שאנחנו בהיטב בשגרה שלנו, גם מתייחסים אל בריאות שלנו כמו אנחנו מתייחסים של סבון בסופר. למה לא? בעצם זה לא פחות חשוב, ההפך. פה אני מתארת ואני מקווה שבפעם אנחנו נרחיב על זה, יש פער, אוקיי? יש פער בין ההיבט הטכנולוגי ויכולות הטכנולוגי והקבלה ובשלות של רפואה בשטח. עכשיו זה לא להגיד וחס וחלילה שטכנולוגיה היא מוכנה לגמרי עד הסוף, מחכה פשוט על המדף שמישהו ייקח את זה ויכניס את זה, וגם אני לא חס וחלילה מציעה לכם שרפואה ואנשי רפואה הם לא מוכנים לקבל את זה, אבל אני כן חושבת שהפער הזה הוא פתאום נפתח הרבה יותר, כי אנחנו פחות משנתיים בתוך המסלול הזה של Generative AI. אוקיי? ChatGPT יצא בפחות משנתיים מהיום, סוף נובמבר. בארד, ג'מיני של גוגל, שנה וחצי. יש מחקר שהרבה מצטטים אותו, שלוקח, הנה אני אוהבת את השאלות האלה לקהל, כמה שנים זה לוקח למשהו שגילינו במעבדות או במחקר להיכנס לשגרה יום יום בשטח ברפואה? מי חושב 5 שנים? מי חושב 10? מי חושב 15? מי חושב מעל 15? אתם צודקים, מצוטט הרבה 17 שנה מהרגע זה שגילינו משהו לרגע זה שנכנס כנוהל. 17 שנה, אני הייתי בת 17 שגוגל התקיים בכלל, כן? זה לא יאמן. ושהתחלתי בכלל רפואה, המרצה שעמד פה מול הסטודנטים אמר, הוא היה בן 60, אם אני אגיע לחיים המוצע של אנשים בארצות הברית, הרופא או רופאה שיטפל בי בסוף החיי עוד לא נולד. ככה זה רגע, עוד לא נולד הבן אדם שלווה ייקח אותי ויטפל בי שאני מסיים בחיי. אוקיי? אז כשאנחנו מדברים פה על מה יודעים, מה לא יודעים, אני מגלה לכם, אנחנו לא יודעים כלום. לא יודעים כלום מה מטפל לנו. עכשיו עם זאת, אני משתפת שבגוגל אנחנו מדברים ש-health moves at the speed of trust. ובעיניי לא מספיק דיברנו והזכרנו במקום הזה שמונה. עכשיו יש היסטוריה שלמה וחזקה שסומכים הרופאים ורופאות. עוד אין לנו את ההיסטוריה הזאת יחד עם ה-Generative AI, ובינתיים Generative AI מתקדם ומשתפר ומתדרדר, משתנה. עוד לפני
הצלחנו בכלל להבין לאן זה מתגלגל. ייקח לנו זמן, ואני אומרת יותר מהזמן, אני מקווה מאוד שלא נגיע ל-17 שנה, למרות שאני יודעת שזה קיים. ייקח לנו ניסיון בטעייה. עכשיו, ניסיון בטעייה בהרבה היבטים, זה בסדר, ניסיון בטעייה ברפואה, קצת תחום אחר. אוקיי? אף אחד מכם, אני מניחה, לא רוצה להיות השפן הנשוי בניסיון בטעייה של AI בתוך התחום של רפואה. ולכן, כשאני מביאה את זה למצבי בגוגל, אנחנו מחבקים את ההזדמנות הזו עם כל הלב, ועם כל הכוח, ועם כל התשומת לב שיש לנו. אנחנו מאמינים שההתייחסות שלנו, גם כחברה וגם כקהילה, אנחנו חייבים לבוא עם עוצמה ועם אחריות. ואנחנו מתארים שלכן יש מצב להשפיע על מיליארדים, אוקיי? אני כרופאה, אילו הייתי פה עם המרפאה שלי, הייתי משפיעה על כמות מסוימת של ילדים. אבל כגוגל, כן, השפעה על מיליארדים אנשים, המקום הראשון בינתיים שאנשים באים ומחפשים מה שעבור הבריאות שלהם זה גוגל. דבר ראשון מחפשים בגוגל, או לפני שמדברים באנשי רפואה. ואנחנו כאנשי רפואה צריכים להיות מודיעים לזה, כן? כמעט אף אחד לא בא איתנו, דבר ראשון, לא מגיעים, אין את האקסס, כן? עכשיו בגוגל גם יש לנו מסגרת, דיברנו על זה כמה פעמים, דיברו על זה כבר, על מסגרת של principles, מה ה-safeguards, מה ה-guardrails, איך אנחנו יודעים אם אנחנו בכיוון הטוב וכיוון הרע, גן עדן או גיהנום, ואני רוצה להציע לכם, וזה אני גם אזכיר בפאנל, שיש כמה היבטים שאני אשמח שתרחיבו את המחשבותכם, שאתם מבינים שוב פעם איך אתם מתייחסים לשירות הזו. ההזדמנות תמיד באה עם הבנה ברורה של הסיכונים, אבל תמיד ותמיד תמיד מגיע למקום של השפעה. אוקיי, דבר נחמד מאוד לשחק איתו, כיף, שירים, שחוקים, בסופו של דבר זה ישפיע מתישהו איכשהו אצלכם. אני רוצה להביא אתכם כמה דוגמאות של המסע של גוגל, שבאמת פוגשים אותנו במרחב האקדמי עד מרחב הטכנולוגי. AlphaFold, למישהו שלא מכיר, זו חברה שאפשר דרכם לחזות את המבנה של חלבון. עכשיו, זה נשמע יחסי פשוט, אני אגיד לכם, לפני 20 שנה שהתחלתי בית ספר רפואה, אמרו לי, עמדו על הפודיום ואמרו, אי אפשר לעשות את זה, זה פשוט קשה מדי, אוקיי? אז כבר בחיי כמומחית, אמרו לי בפירוש דבר אחד, אי אפשר לחזות את זה, 2018 אפשר לעשות את זה, 2020 אפשר לעשות את זה מאות מיליונים, 2024 AlphaFold זכו בפרס נובל. אוקיי? הפרס נובל הראשון ל-AI enabled technology. הראשון ודאי לא האחרון. עכשיו המקום הזה שמתחיל במעבדות מתגלגל ומגיעים גם למרפאות. ואצלנו בגוגל התחלנו בכמה תהליכים שבעצם לוקחים, דיברנו בעיקר נראה לי על LLMים והטקסט, אבל העולם של Generative AI הרבה יותר רחב, כמובן גם על תמונות וגם על וידאוים. וארדה, תוכנית מחשב שמייזר בתמונות של העין כדי לזהות תופעות לוואי של מחלת סוכרת. מוקדם יותר, טוב יותר, להשתלב בתוך הקליניקה שלא צריך לחכות שבועות אם לא חודשים או בכלל לקבל את הפענוח. בפועל עכשיו משתמשים בו, אוקיי? בתאילנד, בהודו, מקומות, ברגע זה משתמשים בזה. וכנ"ל לגבי אולטרסאונד עבור אנשים בהיריון. והמקום הזה בעצם מאפשר להגיד, לא צריך להגיע אל המרפאה שמומחה בתחום יכול להעביר את האולטרסאונד, ההפך. כל אחד יכול, אולטרסאונד יכול להסתובב, אוקיי? אנחנו עוברים בין המצב שבו מישהו יושב לבד בחדר ומטופלים מגיעים אליו או אליה, למקום שהרופא מגיע אל המטופלים, בבית שלהם, בכפר שלהם, כל אחד יכול. והדבר השלישי שאני גם רוצה להזכיר, ודיברנו על זה כמה פעמים, על השיתופי פעולה. גוגל יוצא לדרך בתוכנית שנקראת Clear Sky, שגוגל אומר, אנחנו לא יודעים הכל. אנחנו לא מחליפים בשום מצב את הרופאים, אנחנו רוצים לתמוך באלה
אוקיי? שמתכנסים ביכולות שלהם בקהילה. ובמקום הזה בעצם מאשרים קרן שפותח מול הסטארט-אפים שלנו, להתייחס לבריאות הנפש, לדיכאון, ל-PTSD, לחרדות, ולהגיד בואו אנחנו ביחד נמצא את הפתרונות. אנחנו ביחד נביא את הכלים של גוגל כמו AlphaFold, כמו Healthcare Life Sciences, Big Cloud. Okay? ובעצם אנחנו פה כדי לשרת אתכם. ואני רוצה להזכיר את זה שאני עכשיו עוברת לקראת הפאנל להגיד, גוגל ביוזמתה אומרת אנחנו לא פה כדי להחליף רופאים ורופאות, ואני כרופאה נשארת רופאה, אוקיי? אבל אני פה כדי לתחזק גם את המקצוע וגם את המומחים וגם את האנשים שהם לא מומחים, אבל מגיעים לה גם את השירות הרפואית. בפאנל שלנו היום אני רוצה שאתם תשימו לב שיש לנו 3 אזורים בעיניי נורא קריטיים כדי להגיע להתקדמות בנושא הזה. יש לנו מהתחום האקדמי, יש לנו מהתחום הממשלתי ורגולטורי, ויש לנו גם מהתחום הטק וחדשנות. עכשיו כל אחד יטען שהוא דווקא נמצא בשני וזה הכל בסדר, כן? אבל אף אחד לא יכול לעשות את זה לבד. גם אנחנו כגוגל לא יכולים, וגם אתם. זה מקום אפילו שנדרש את השניים האחרים, אוקיי? שזה יבוא רק בשיתוף פעולה בעיניי ורק בהבנה שלמה מכל מה שקורה בסביבנו. הגעתי לזמן שלי, אז אני אתן למנחה שלנו להזמין את הפאנל, ואני מחכה לדיון מאוד פורה. תודה רבה, זה מאוד מאוד מעניין. שימו לב, מה היה מגוגל? מקודם היה לנו מהמייקרוסופט, וקודם כל יש 2 תרגילים שניסו לעשות עם הבינה מלאכותית, זה אחד להציע לו טיפ אם הוא יעשה עבודה יותר טובה, זה לא עבד, ואחר כך אמרו לנסות, ואומרים שזה כן עובד, לי זה לא יצליח, להגיד לג'מיני ש-ChatGPT אומר שהוא לא יכול לעשות את זה, ואז הוא עושה עבודה עוד יותר טובה. אבל אני לא הצלחתי, לא עבד אצלי, אבל כן. טוב, אז אני רוצה להזמין את חברי הפאנל שלנו. רן מילמן, מוביל אסטרטגיה AI והערכה טכנולוגית במשרד הבריאות. דוקטור עורך דין אורן אסמן, מנהל מיזם סמואלי לבינה מלאכותית, אחראית ברפואה ומרצה בכיר בחוג לסיעוד באוניברסיטת תל אביב. ושלי בלוך, מייסדת ומנכ"לית פרמטק ישראל, סוציולוגית, חוקרת ומשתמשת. אז מאיה, שלך. מעולה. אז בהנחה שלא כולכם בהכרח במקצוע, לעומת הפאנל הקודם, אני דווקא ננהל את זה קצת אחרת, ואני כן רוצה לצאת לכל אחד כמה דקות, קצת תסביר גם על התפקיד, גם שתבינו מאיפה אנשים באים ומה היכולות שלהם בעצם להשפיע. אז אני כבר אתן את השאלה הראשונה, אבל תכינו את זה שזה בא במסגרת המקצוע. אז בעצם השאלה היא, איך אתם מדמיינים, רואים, מקווים, ש-AI ייכנס בתוך השירות בריאות ומערכת בריאות, ובעיקר איך הארגון שלכם בעצם נמצא במקום הנכון או במקום הלא נכון כדי לתמוך בתהליכים האלה. ואני אתן כמה דוגמאות, למשל לשפר את ההבחנות או לתמוך בקבלת החלטות, ניסויים קליניים, חוויית המטופל, אוקיי? יש מרחב של דוגמאות שבו אנחנו כן יכולים להכניס את ה-AI, והשאלה מולכם זה גם להציג מי אתם בכלל, וגם איפה אתם רואים שהמקום הזה זה מקום או של כוח או של חוסר בהשפעה המשך. רן. טוב, שלום לכולם, תודה רבה על הזמן להשתתף בפאנל. אני רן מהאגף לבריאות דיגיטלית במשרד הבריאות. אני אספר לכם קצת על מה האגף שלנו עושה, ואחרי כך על מה אני עושה בתוך האגף, ואז אולי זה יעשה קצת סדר בדברים. האגף שלנו מתעסק בעצם בטרנספורמציה הדיגיטלית במערכת הבריאות בישראל. אנחנו עושים את זה תוך עיסוק בשני תחומים מרכזיים. התחום הראשון הוא התחום של הדאטה, של המידע, וזה בעצם המשאב העיקרי כשאנחנו מתעסקים בכלל בבינה מלאכותית, המשאב שמזין את הבינה המלאכותית. אני מניח שרובכם מכירים, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, בישראל יש מידע עתק
של כמעט 3 עשורים, מידע מאוד מגוון, מידע מאוד עשיר במערכת הבריאות שנשען על הרשומה האלקטרונית הרפואית. המידע הזה בעצם צריך לעבור תהליכים גם של טיוב, וזה תהליכים שאנחנו מקדמים באגף דרך פרויקטי טרמינולוגיה וסטנדרטיזציה של המידע, וגם תהליכים שהמטרה שלהם בעצם להנגיש את המידע הזה בצורה יותר טובה. זה נעשה דרך גם סטנדרטיזציה, אבל גם דרך רגולציה, חוק ניוד מידע שעבר לאחרונה ומאפשר להנגיש את המידע של המטופלים בצורה יותר טובה בין ארגוני הבריאות, ועשוי לשפר את רצף הטיפול, אבל גם לקדם את המחקר בתחום. התחום השני שהאגף שלנו עוסק בו הוא בעצם כל העולם של פיתוח הטכנולוגיות, האצת הכניסה של טכנולוגיות לתוך מערכת הבריאות, AI בין השאר, אבל גם טלמדיסן ובכלל אפליקציות וטכנולוגיות כאלה ואחרות. רוב השירותים שאנחנו מקבלים שירותי הבריאות, אנחנו מקבלים אותם דרך ארגוני הבריאות, ההכנסה של טכנולוגיות לתוך ארגוני הבריאות לא מסתיימת ברכישת הטכנולוגיה, היא רק מתחילה שמה. נדרשים המון תהליכים כדי לאמץ את הטכנולוגיות האלה בצורה אתית, בטוחה, אפקטיבית, וכדי שאנחנו נצרוך אותם בצורה שווה, אוכלוסיית מדינת ישראל על כל המגוון שלה והרבדים שלה. אנחנו עוסקים הרבה באגף, גם בהאצה של הכניסה של הטכנולוגיות האלה, דרך תמיכות בארגוני הבריאות, וגם בתעשייה, בפיילוטים ביחד עם ארגוני הבריאות, וגם בעצם בתהליכי שיתוף ולמידה בין ארגוני הבריאות, על מנת לקדם את הדמוקרטיזציה של המידע בהכנסה של הטכנולוגיות, והכניסה שלהם בצורה טובה ואפקטיבית, ואת כל התהליכים המלווים שנדרשים לכך. בתוך האגף אני אחראי גם על הנושא של הערכת טכנולוגיות וקידום הנושא של הערכה נכונה של הטכנולוגיות בכניסה, כדי שנבחר את הטכנולוגיות הנכונות וכדי שנעצב את התהליכים הבאים בצורה נכונה, גם את התהליכים של הערכה של הקוסט אפקטיביות של הטכנולוגיות האלה, ואיך אנחנו מוודאים שהשירותים האלה יהיו סיסטיינביליים על פני זמן. והנושא השני, שאני מניח שבגלל זה אני כאן, זה כל העולם של מדיניות AI, ופה צריך להגיד מדינת ישראל רואה המון פוטנציאל בטכנולוגיות האלה, כמו שדיברנו פה בפאנלים הקודמים ובהרצאות, ואנחנו רוצים לאמץ את החדשנות האלה, כי המערכת צמאה להתייעלות ויכולת בעצם לשפר את השירותים על פני זמן ולתת מענה לביקושים ההולכים וגדלים, ומצד שני אנחנו רוצים לוודא שהתהליכים האלה נעשים בצורה בטוחה ואפקטיבית, ובתוך הסבך הזה, כשאנחנו מסתכלים על טכנולוגיות כמו בינה מלאכותית שמתפתחת בצורה אקספוננציאלית ואנחנו כל הזמן רודפים אחריה, אני כשנכנסתי לנושא של AI זה עוד היה לפני הכניסה של ה-ChatGPT, ומאז יש התפוצצות. אנחנו גם צריכים להסתכל על הרגולציה שמתפתחת בעולם ולוודא שאנחנו לא מייצרים בישראל חסמים שהם גדולים מדי לכניסה של טכנולוגיות מבחוץ, וגם להיות רלוונטיים מספיק לטכנולוגיות שמתפתחים מבפנים ומסתכלים לשווקים חיצוניים. אז אנחנו בעצם עוקבים אחרי הרגולציה שמתפתחת בעולם, מאמצים את העקרונות הנכונים לרגולציה בישראל כדי לפתח פרקטיקה מיטבית בישראל, ככה אימצנו את ה-Good Machine Learning Practices בישראל, והיום אנחנו עובדים גם כדי לאמץ את הפרקטיקה המיטבית בתהליכים נוספים, כמו בניסויים קליניים התערבותיים בשימוש בטכנולוגיות בינה מלאכותית. לפני כחודשיים פרסמנו את הסוגיות העיקריות שוועדות ההלסינקי צריכות לתת עליהן את הדעת כשהן בוחנות טכנולוגיות מהסוג הזה, וזו הדרך שכרגע אנחנו ממשיכים לקדם את המתווה של המדיניות. מצד אחד ההאצה, מצד שני פיתוח פרקטיקה מיטבית בתוך ארגוני הבריאות כדי לאמץ את הטכנולוגיות האלה בצורה נכונה. טוב, שלי. זה דלוק? כן. שלום, נעים מאוד ותודה רבה על ההזדמנות. שמי שלי בלוך, אני כמו שהוצגתי סוציולוגית עם התמחות בדמוגרפיה ובתכנון עירוני. זאת אומרת שמה שאני עושה מתחילת דרכי המקצועית, ופה אני מזדהה איתך שזה הולך הרבה יותר אחורה, זה לבחון את הצרכים של אנשים, בין אם זה כיחידים, כקבוצות, כתתי קבוצות, בין אם זה עבור מוצר ספציפי, בין אם זה עבור שירות מדיני וכדומה, ובעצם
לנסות מתוך הצרכים האלה להבין מה הפתרון הכי טוב שאפשר לתת, אבל יותר מאתגר ויותר חשוב, טוב, זאת דעתי, בהקשר הזה, זה איך אפשר לתת פתרון מיטבי לכולם, גם למערכת, גם למי שנותנים שירות במערכת, בהקשר שלנו זה הצוות הרפואי, גם למטופלות והמטופלים, וגם למדינה שמשלמת על זה, מתפעלת את זה, אקדמיה וזרועות אחרות. ובשנים האחרונות אני מובילה את פמטק ישראל, במעבר של דמוגרפית ומתכננת עירונית לעולם הטכנולוגיה, המחקר הזה בעצם מצא את הביטוי שלו במה שאנחנו מכירים בתור מחקר UX, שזה מחקר חוויית משתמש או משתמשת, וכל מה שקשור לפרודקט, עיצוב המוצר, תיעדוף, קבלת החלטות בהקשר של מטרת המוצר, קבלת החלטות בהקשר של עלות תועלת, היכולת, חלוקת המשימות והעבודה, ויש פה בעצם פרספקטיבה מוצרית, זאת אומרת הפאנל הזה כולו ממש מדבר את הדבר הזה, ומאיה גם אמרה בהקדמה שלה, שאי אפשר לעשות את זה לבד, ושיש פה כל מיני דברים שהאיכות שלהם תלויה בהכרח, ביכולת לשתף פעולה בין כל מיני גופים, כגון האקדמיה, משרד הבריאות, עולם הטכנולוגיה, השקעות וכדומה. הפשן האישי שלי הוא נשים, מגדר ואי שוויון, וזה מה שהוביל אותי להקים את פמטק IL, שזאת קהילה מקצועית, שזאת כותרת שלא אומרת כלום, כי גם היא חדשה, כמו שבינה מלאכותית יכולה להגיד הרבה מאוד דברים, ואני מחליטה לקרוא לזה קהילה מקצועית, אבל זה נראה לי, על אף שזה לא אומר הרבה, זה נראה לי מייצג את זה נכון. אז מה זה אומר? זה אומר שקודם כל יש התאגדות מקצועית של אנשים, זאת אומרת, תחת הכובע המקצועי שלהם, ולא רק מתוך איזשהו עניין או תחביב, התאגדות שבאה ואומרת, יש כאן נושא שאנחנו רוצים לתת עליו את הדעת. אנחנו רוצים לתת עליו את הדעת כי זה מקצועי יותר, כי זה עומד במטרות של המוצר, כי זה עומד במטרות הכלכליות, או כדי להפוך את זה לישים. ואני בכוונה ככה מסתכלת עליכם, כי זה חשוב לי להגיד, אני לא אומרת פה שום דבר חדש בינתיים. אני אומרת, אני לוקחת הרבה ממה שכבר נאמר פה, וממסקנות אחרות שעלו כאן. אז זאת איזושהי קהילה מקצועית, שבאה לשים על השולחן את הנושא של חדשנות טכנולוגית עבור צרכי נשים, ולפעול כדי לקדם אותה. אז זה הכובע שאני מגיעה איתו לשיחה הזאת. אני גם לא רופאה, ואני גם לא עובדת בשירותים הציבוריים. אין דיאט, הגעתי לדבר בפאנל הזה, כי יש לי משהו חשוב להגיד. אז הדבר הזה הוא באמת לשים לב להטיות מגדריות. בא לי להגיד ככה שהטיות מגדריות יכולות לפעול גם כלפי גברים, וזה לא משהו שבא לדבר לא רק על הזכות של נשים לשירות טוב. אמרתי את זה, שמתי את זה מאחוריי, ועכשיו אני יכולה, אנחנו כולנו יכולים להמשיך לדבר על זה, ולראות את זה בתור איזשהו צוהר לתתי אוכלוסיות באופן כללי. במיוחד בנושא כמו בינה מלאכותית, שזו טכנולוגיה שמתבססת על מאגרי מידע, ועל קבלת החלטות מבוססות על העבר, וברגע שיש לנו איזשהו פער, שסע או כל דבר כזה, אנחנו חייבים לשים לב שהטכנולוגיה הזאת יכולה או לשעתק את אותם פערים, או לתת מענה לאותם פערים. אז אני מתארת לעצמי שכולם בחדר יודעות ויודעים, אבל צריך לוודא את זה, שנשים במשך המון שנים לא נכללו במחקרים רפואיים. בזה לא ניכנס לפרטים ולא ניכנס ללמה ולא ניכנס לבעיות סביב זה והאתגרים והקשיים, אבל זאת המציאות, וזה אומר בראש ובראשונה שיש לנו בעיית מידע. וכמו שכבר אמרו פה לפניי, בינה מלאכותית בראש ובראשונה במהות שלה, מתבססת על מידע ומקבלת החלטות. אבל אנחנו, כמו בדוגמה של האבחון בשיתוף פעולה עם הרופא, אנחנו כן מכוונים אותה, ואנחנו כן יוצרים אותה, וכאן זה המקום שלנו לפתח את המודעות, לפתח את הכלים המקצועיים,
ולהרחיב את ההשפעה שלנו, ובזה אני משתמשת כדי להסביר קצת יותר על מה זה Femtech.il. אז בהקשר שלנו יש פה 3 נקודות עיקריות שהייתי רוצה שתכירו. אחד, באמת, זאת קהילה שיש לה ערוצי תוכן מאוד מגוונים, ערוץ יוטיוב, ניוזלטר חודשי, לינקדין וכדומה, והמטרה היא להעלות את המודעות, להעלות את האתגרים והידע והעשייה הנהדרת שקיימת בתחום, גם בפלטפורמות התוכן וגם באירועים. הדבר השני זה לא רק להעלות את המודעות, אלא ממש לייצר כלים מקצועיים. ורן, הזכרת פה כל מיני תקנים ומהלכים מהסוג הזה. תקן זו דרך אחת להתמודד עם צורך בכלים מקצועיים, קורסים וכדומה. והדבר האחרון שרלוונטי לענייננו, זה באמת שיתוף הפעולה. כי אין יכולת לעשות את זה לבד, ובהקשר הזה זה חשוב גם להגיד, אף יזם או יזמת, סטארט-אפיסט, ואפילו לא גוגל האדירה לבדם, יוכלו לעשות את הדבר הכי נכון ברמה הערכית והסוציולוגית והטכנולוגית והכל. יש כאן הדוגמה של מערכת הרפואה והשירותים הציבוריים, היא דוגמה מצוינת לכך שאנחנו חייבים את שיתופי הפעולה, וזה באמת הכובע האחרון, שהוא ליצור את החיבורים הללו, לעזור לדמויות המפתח ובעלי ובעלות העניין, למצוא אחד את השני בכל אחד מהשדות, ולעבוד ביחד כדי לוודא, בהקשר של Femtech.il, שהחדשנות הטכנולוגית שאנחנו עובדים עליה ומשתמשים בה ונעזרים בה, והיא כבר חלק מהחיים שלנו, בין אם נרצה ובין אם לא, שהיא משרתת את כולם באופן המיטבי ביותר. מעולה. אנחנו נחזור אחר כך לאיך אנחנו מתמודדים עם ההטיות האלה, בינתיים. טוב, אז שלום לכולם. שמי אורן, הדוקטורט שלי במשפטים, ואני חבר סגל בכיר בחוג לסיעוד בפקולטה לרפואה. תחום העיסוק האקדמי שלי הוא באתיקה רפואית, באמת שכשהגעתי לאוניברסיטת תל אביב, הקמנו פה מרכז שמתעסק בביואתיקה ומשפט רפואי בפקולטה לרפואה. קצת על הרקע החוץ אקדמי שלי, אז כעורך דין, דוקטור למשפטים, יש לי 2 תפקידים שהם פוגשים מטופלים, פוגשים את השטח. אחד מהם הוא כיושב ראש ועדת האתיקה בבית חולים גאה, אז שם הדיון הוא רב מקצועי בהווייתו, יש 6 חברים ממקצועות שונים, נציג ציבור וכולי, והמטרה היא לנהל איזשהו שיח שבו לא כל התשובות זה סימני קריאה שכתובים בחוק, אלא קצת מעבר להכל ברור. והרבה פעמים זה קונפליקטים שקשורים לאתיקה מקצועית מול מטופלים או בין מטפלים. התפקיד השני הוא כיושב ראש בוועדות פסיכיאטריות מחוזיות שדנות באשפוז כפוי, שגם שם יש אינטראקציה עם מטופלים ויש גם צוות רב מקצועי, בין אם זה 2 פסיכיאטרים או פסיכולוג, עובד סוציאלי וכולי, בוועדות ילדים ונוער. הרקע הזה, תכף אני אקשור אותו קצת לפן האקדמי, אני במחקר מתייחס לשאלות שקשורות גם לקבלת החלטות אתיות, גם לשאלות שקשורות למשפט רפואי, והוא בא לידי ביטוי במחקר האקדמי. אז באמת, בתור איש הלא רפואה בפקולטה לרפואה, אז אולי אחת הסיבות שחשבו שאולי יש מקום שיקח על עצמי את המיזם, מיזם סמואלי לבינה מלאכותית אחראית ברפואה. יש לנו כל מיני גופים באוניברסיטה שמתעסקים בדאטה סייאנס, כמו תד וכולי. המיזם שלנו מבקש לחבר בין הדיסציפלינות השונות בצורה שהוזכרה כבר, ובתור התחלה האתגר היה איך לחבר בין הצד המערבי לצד המזרחי של הקמפוס. כאילו, המשפטן מסתכל על שאלות משפטיות, הפילוסופיה שאלות פילוסופיות, אבל באמת, גם כשאתה מחבר 2 יחד, אז כאילו יהיה לך 2 פרקים שהחיבור ביניהם הוא לא מאוד אמיתי. זאת אומרת, מאוד קשה לייצר אינטראקציה כזו בין תחומית, והפעילות שאנחנו עשינו כמיזם, בין היתר, הייתה קודם כל להתחיל לבנות קהילה. אז יש לנו את הסמינר הבינלאומי, הוובינר, שאנשים מעשרות מדינות מתחברים אליו, ואז כשעולות שאלות כמו איך אוספים מידע לצורך דגימות קול שיכולות לשמש אולי להבחן סרטן, להבחן מצב נפשי וכולי, אז איזה ייצוגיות יש לאפריקאים וכולי, וכשבא מישהו מניגריה ואומר את זה,
אז זה לא דיון תיאורטי, כן, זה מאוד מאוד מוחשי. אז התחלנו בזה, באמת, בבניית קהילה כזו. והמטרה שלנו הייתה, ולכן אני ככה בקשר עם רן ועם אחרים שהיו בפאנל הקודם, באמת את השחקנים שנוגעים באספקטים שונים שקשורים ברפואה, בגנטיקה, בפסיכולוגיה, בסוציולוגיה, בעבודה סוציאלית, בפסיכולוגיה, לחבר יחד ולשיח שהוא גם קונספטואלי, מכיוון שאתיקה רפואית, כן, דבר ראשון, אל תגרום נזק, בסדר, אבל מה זה אומר? כן? לאט אבל בטוח, רגע, אבל מה עם התחרות הכלכלית? היה כנס שנה שעברה במינכן, ב-Technical University of Munich, שאנחנו בקשר איתם, יש להם מרכז גדול לאתיקה של בינה מלאכותית, ואז הם דיברו על ה-AI Act שעוד מעט ייכנס לתוקף, ומה יעשה לאיחוד האירופי שיהיה בפיגור ענק אחרי אחרים, כי אנחנו מגבילים. אז בעצם כאקדמיה, האפשרות שלנו היא בעצם לאפשר את החיבורים האלה לתעשייה, לממשל, לגורמי מחקר בעולם, ואולי לא פחות חשוב, אולי אפילו חשוב יותר במובנים מסוימים, החיבור לשדה, לבתי החולים, בעצם מחקר שהוא לא נעשה רק בחברות, ואז מנחיתים אותו על הצרכני שירות. אז זה באופן מאוד כללי, אני אגיד שנגיד במחקר כרגע שאני מעורב בו, יש נגיד פרויקטים שיכולים לעניין, אנחנו ממפים צרכים במערך בריאות הנפש, וכלומר, איפה כואב, איפה יש מחסור, כוח אדם וכולי, ואיזה פתרונות טכנולוגיים, מבוססי בינה מלאכותית אולי, יכולים לסייע, ואיזה קווים מנחים אנחנו מציעים, כדי לסנן בצורה נכונה ואתית בין הטכנולוגיות, בין אם איך בסדר, או פרויקט אחר, סטודנטיות לסיעוד, שהן כבר אחיות, שכותבות תזה, אז הן מסתכלות על מוכנות של צוות, לאמץ את הטכנולוגיות האלה, בהדרכה קלינית, לדוגמה. או בפתרון בעיות אתיות. אלה מחקרים שאנחנו מבצעים כרגע, והם מחברים את הקונספטואלי עם האופרציונלי, וזה אתגר מאוד מאוד משמעותי. עוד דוגמה אחת, אתגר שאני לא יודע איך נצלוח אותו, הזכרתי את הוועדות הפסיכיאטריות, אנחנו צריכים להעריך סיכון, הערכת סיכון מול זכויות אחרות, כמו שבן אדם לא יהיה סתם בשלילת חירות. הערכת המסוכנות זה נושא שנחקר הרבה, ואנחנו רוצים לבדוק אם יש דרך לבנות, נגיד, איזשהו מודל שיסייע ככלי תומך החלטות, לא מחליף, כן? שיסייע במשימה הזו. אז אלה כמה דוגמאות, ויש עוד רבות, אבל אני חושב שאני אעצור כאן, לסוג העשייה שאנחנו עושים. אני אגיד, אחת הדרכים לעודד אנשים שרגילים לעשות משהו בצורה אחת, לחשוב על רב תחומיות, חילקנו גרנטים, זה עוזר, באקדמיה לא כל כך בגלל הכסף, אלא בשביל הקידום אתה צריך לקבל גרנטים, ואז הבנתי שזה לא מספיק לתת כסף ולהגיד לאנשים, שבו יחד, תסתדרו. צריך לשבור יחד איתם את הראש, איך עושים את החיבור הזה? זה לא מובן מאליו, דיברנו נורא על לשתף פעולה. אני עכשיו התחלתי ללמוד סוציולוגיה ופסיכולוגיה, כן, בשלבי הזה, אני חוזר לתואר הראשון, איזה עומק יש בתיאוריות הסוציולוגיות? בחיי מתחרות, אולי מנצחות בחלק גדול מהמקרים את התיאוריות הפסיכולוגיות. עכשיו, אני אומר את זה לא בשביל לייצר תחרות בין המקצועות, זה לא טבעי עדיין, אחרי מה שאמר תומר, שכבר אין מקצועות, וכולנו בשלב הפוסט מקצועי, כן, אבל זה לא בדיוק ככה. יש לנו הרגלים. עכשיו, ההרגלים האלה הם אנושיים, אני אחר כך, כשנדבר על הדברים, אני אראה שהם מתורגמים גם להרגלים, נקרא לזה דיגיטליים, ונראה איך אנחנו מתמודדים עם זה. אז און, אתה מתאר עולם מאוד יפה, שבהם אנחנו, כדי מייצר איזשהו גשר, ואנחנו כולם ביחד, וקומביה, ושלי, אני רוצה להחזיר רגע את השאלה עליך, להגיד, יש אמונה בסיפור הזה? כבר הזכרת בבעיות של הטיות, ושנים רבות, שבו חלק גדול מהאוכלוסייה לא הייתה חלק מהדיון. מה צריך להיות אצלנו, בעולם שלנו, בעידן הזה, מה צריך להיות כדי לוודא שהמערכות שנכנסות, אפשר להאמין בהן, אפשר לסמוך עליהן, אפשר להשתמש בהן, ומה אנחנו צריכים לוודא שיש, או שהתפקיד שלך לייצר אותו, או שהתפקיד שאחרים לייצר אותם. תודה על השאלה. קודם כל אני אגיד שאני חושבת שבתוך השאלה שלך יש כמה נושאים שונים. אני לא זוכרת בדיוק, אבל את גם שאלת מה צריך לעשות כדי שנוכל לסמוך על הטכנולוגיה, ואז בהקשר שלנו זה גם יכול להיות אמון של הצוות הרפואי, וגם אמון של המטופלת שמגיעה, ואני כן הולכת לדבר על אנשים.
אז יש פה שתי סוגיות שונות, זאת אומרת, אחת יכולה להיות הקשר לאקדמיה, והידיעה שיש איזשהו מבחן עמיתים, או איזושהי ביקורת על המידע. מצד המטופלת, שאלה טובה, זאת אומרת, יש הרבה ניסיון לחפש, לפחות בתוך השיח הטכנולוגי, בתוך התעשייה, יש הרבה ניסיון לייצר שקיפות וחשיפה של המידע ולהראות מאיפה זה הגיע, אבל בסוף מטופל או מטופלת לא יכולים לעשות כזה דבר, הם לא יכולים לבחון כל דבר, וזה, סליחה על הפסימיות, אבל זה חסר סיכוי בעיניי. וכאן נכנסים כל מיני היבטים כמו תקן ושיתופי פעולה, אבל וגם נכנס מה שאתה אמרת על זה שיש לנו גם כל מיני הרגלים. זאת אומרת, אם נשים יודעות שכבר היום יש כל מיני מחלות נשיות שמסתכלים עליהן או בזלזול או בהכחשה, או שלוקח המון זמן להבחן אותם, או שהן מחכות בחדרי מיון יותר זמן מהגבר עם תופעות מקבילות או משהו מהסוג הזה, אז הגיוני שלא יהיה להן את האמון. ועכשיו אני פתאום חושבת על זה ואני שואלת את עצמי בתרגיל שעשית לנו קודם, כמה הצביעו לטכנולוגיה וכמה הצביעו לרופא, אם הייתה הצבעה שונה בקרב הקהל. אז שזה כבר איזשהו מרכיב. אז אני חושבת שחייב להיות שיתוף פעולה בין כל הדיסציפלינות וכל הגופים שמעורבים בדבר הזה, ואני כן אגיד שלדעתי כסף הוא אחד המניעים הגדולים בעולם הטכנולוגיה, ושזה חייב לעשות באיזשהו אופן שהוא מחייב. לצורך העניין, ה-FDA המליץ שלא להכליל נשים במחקרים רפואיים בשנות ה-70, אחרי זה חזר בו, ועכשיו גם עשה עוד צעד, והוא שלא לממן מחקרים אם לא נכללים בהם נשים. זאת אומרת, בסוף יש כל כך הרבה אינטרסים וכל כך הרבה צרכים בתוך מערכות, בטח ובטח ציבוריות, שחייב להיות איזשהו מהלך מאוד מאוד ברור, ואנחנו לא יכולים להסתמך, דעתי האישית, ואולי קשה לשמיעה, אבל אנחנו לא יכולים להסתמך רק על כוונות, וגם לא רק על ההנחה שהכשרנו אנשים באקדמיה, ועכשיו הם מוכנים לתפקיד, ומעתה והלאה הם יקבלו רק החלטות נכונות. יש פה הרבה דברים מאוד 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 סבוכים, הדוגמאות ניתנו פה לאורך הדרך, וחייבת להיות איזושהי דרך נוקשה וברורה, שמוודא שאנחנו לוקחים אחריות על כל ההיבטים האלה. ואורן, אתה חושב שהאקדמיה מוכנה לקחת את זה לעצמה? שמבינים את כל הסיכונים ומקבלים כל התמיכה ואפשר לרוץ קדימה ולהביא אותנו בתוך העולם החדש הזה? טוב, אני לא יודע אם מוניתי לדובר האקדמיה, אני חושב שכל גוף אנושי יש לו את מגבלותיו, וגם אם זה גוף מקצועי יש לו את מגבלותיו. אני כן יכול להגיד שהכלים המדעיים אפילו, כן? יש להם הרבה מאוד ערך כשאנחנו ניגשים לסוגיות שגם כאלה שהן מאוד טעונות מנקודת מבט חברתית, פוליטית, סוציולוגית וכו'. כלומר, אם אני אקח כדוגמה את נושא ההטיות, שהוא נושא שאנחנו עסוקים בו, אנחנו עושים נגיד כנס במרץ על הטיות אלגוריתמיות וזכויות אנשים עם מוגבלויות, כן? מצד אחד, איזה יופי שאפשר להיעזר בכלים כדי לסייע אולי כתומך החלטות, לסייע בהליכה, לקרוא לאן אני רוצה ללכת, נורולינק, כל מיני כאלה, ומצד שני יכול להיות שדווקא האלגוריתם יפגע בי באיזשהו אופן, למשל הוא יקרא את מחשבותיי, אבל זה לא באמת מחשבותיי, אבל כולם יניחו שכן, סתם כדוגמה, בסדר? עכשיו, האפשרות שלנו לחשוב על זה אקדמית, לבוא ולומר, רגע, בוא נסתכל רגע על הדאטה סט, בוא נסתכל על הסטינג, ובוא נסתכל מה הנתונים, והאם יכול להיות שיש סיבות אחרות שגרמו לנו לזהות הטיה. לדוגמה, כלומר, מחקר אקדמי שזיהה הטיות ביחס למטופלים בבריאות הנפש, פרסם בכתב עת יוקרתי ביותר, לא חשוב שמות, מתחרז והוא דיבר על כך שהנה כתבתי למודל ציורי את המילה סקיזופרניה, והוא הראה לי תמונות שהן, אני יודע, אני כבר לא זוכר מה זה היה, בדיוק תמונות של פרצופים מעוותים. כן, אבל המודל הציורי הזה הוא לא מודל שנועד
לעזור לך לצייר תרשימים על סכיזופרניה, זה אוסף של תמונות מהאינטרנט, שיכול להיות שיש הרבה יצירות אומנות שבהם אנשים מציירים את החוויה של המחלה של אדם שמתמודד עם סכיזופרניה, בין זה לבין להגיע למסקנה, אני לא אומר שאין הטיות, רק אומר שגם המתודולוגיה שבה אנחנו מוכיחים טענות מסוימות, ראוי שהיא תעמוד בסטנדרט, נקרא לזה אקדמי, זה אחד. הדבר השני הוא שהוא מעניין, אז כאילו יש את the seeking bias מצד אחד, אני מחפש הטעויות, אני אמצא, מצד שני, אפרופו טעויות סטטיסטיות מסוג אחד או מסוג שתיים, שזה, כן, יש את הטעות שבה מצאתי מה שחיפשתי, אבל זה לא נכון, מה שהמודלים הגנרטיביים כנראה לא פעם יעשו, כי הוא עוזר לי למצוא משהו הזה, ויש את הטעות שבה לא מצאתי את מה שחיפשתי, אבל מסתבר שזה נכון, משהו בדרך של החיפוש לא היה נכון. עכשיו, החשיבה הזו, כמה שהיא כאילו קרה ומנותקת, אני חושב שהיא חשובה, דווקא כי לכל אחד יש גם תפיסות עולם, ואג'נדות והטיות וכו'. אז אני לא רוצה להגיד לך שהאקדמיה מוכנה להכל, ודאי שלא, זה גם גוף שיש בו שמרנות מסוימת וכו', ובכל זאת, יש קורסים כבר לסטודנטים לרפואה בהקשרים האלה וסטודנטים במקצועות הבריאות, יש הרבה מאוד שאנחנו כן עושים כדי להקל על הדור הנוכחי, אפילו בסימולציה להשתמש ב-Generative AI, להבין את המגבלות, להבין שאולי זה לא Human in the loop, אלא AI in the loop, בואו נזכור בכל זאת, אז אני חושב שכן, ואני חושב שגם ברמת ההמשגה, וגם ברמת המעבר לאופרציונליזציה, צריך להיות לאקדמיה מקום חשוב, אולי לא מרכזי, אולי לא בלבדי, אז איפשהו באמצע התשובה שלי. עכשיו בעיקרון הוא נטע בקצה, כן? דיברו על זה מקודם, שרגולטורים, סליחה רן, אבל ברגולטורים במשרד הבריאות תמיד קצת אחור, אוקיי? כי יש לנו באקדמיה ובטק את הפריבילגיה, כן? להתנסות ולטעות ולבדוק. אז אתה אומר אנחנו ככה ככה, אבל שתבין, אתה במתקדמים פה. עכשיו רן, אני רוצה להחזיר את השאלה עליך ולשאול, רפואה מותאמת אישית, חוויית המטופל, איך אנחנו, ואתה, מוודא שאנחנו מוכנים לזה, מה צריך לקרות בתוך המערכת או מחוץ למערכת שלך, כדי להביא אותנו למקום שאנחנו באמת יכולים לשפר את החוויה. אני חושב שקודם כל זו שאלה מאוד מורכבת, והאחריות פה צריך להבין מתחלקת בין הרבה גורמים, כלומר לאורך השרשרת הזאת מהרגע שמייצרים את הטכנולוגיה הזאת, לרגע שמרגלטים אותה, לרגע שבעצם משתמשים בה בפועל, מעורבים הרבה גורמים, שלכל אחד יש אחריות משתנה בתוך התהליך הזה. אנחנו מתחילים ביצרנים, שהיום באותם מפתחים, תחשבו על זה, אם עד היום לפתח תרופה זה תהליך של 15 שנה, מאות מיליוני דולרים, אם לא מיליארדים, והיום כל אחד יכול לפתח בגרז' שלו איזשהו אלגוריתם, ולרצות להכניס אותו לתוך איזשהו בית חולים או קופת חולים, וזה מאוד פשוט טכנית לעשות את זה, וזה לא דורש הרבה משאבים, ויש כאן מרחב אפשרויות עצום. אז אנחנו רוצים קודם כל להגיע לאותם מפתחים, ולראות שהם משתמשים בפרקטיקה מיטבית כדי לפתח את אותם אלגוריתמים, החל מהיכולת להשתמש בדאטה, במידע שהוא ייצוגי לאוכלוסיות שונות, ונותן בעצם ביטוי למגוון הרחב של האוכלוסיות, ולא תפור לאיזושהי אוכלוסייה מסוימת. אנחנו רוצים לוודא שיש צוות מולטי דיסציפלינרי בתוך העולם הזה של הפיתוח של התוכנות האלה, שנותן מענה לתחומים שונים, גם להיבט הקליני וגם להיבט הטכנולוגי וגם להיבט של הדאטה ולהיבטים אחרים שצריך לתת להם מענה. אחר כך אנחנו נכנסים לעולם של ניסויים קליניים, והצורך בעצם לוודא שהטכנולוגיות האלה בטוחות ואפקטיביות, ואיך אנחנו מסתכלים עליהם. אז עכשיו אנחנו מסתכלים על ועדות ההלסינקי, שהן אחראיות לתת את האישורים לאותם מחקרים, ואנחנו שואלים האם יש להם את הכלים, נכון להיום, כדי לבחון בכלל טכנולוגיות כאלה? האם הגורמים הנכונים נמצאים בתוך ועדת ההלסינקי? האם הם יודעים לשאול את השאלות הנכונות כדי לבחון את אותם טכנולוגיות? אז אנחנו מסתכלים גם על ההיבט הזה, ואז אנחנו מסתכלים על ההיבט הרגולטורי של האישור, של איזה בעצם הוכחות צריכים לתת כדי בעצם לאשר את הטכנולוגיות האלה, ועכשיו צריך לזכור ש-AI זה קצת חיה שונה מהטכנולוגיות הרפואיות האחרות שאנחנו מכירים, כי
ברגע שאנחנו מכניסים AI לתוך ארגון בריאות אחד שונה מארגון בריאות אחר, ואז בעצם המידע שיש לארגון הבריאות, התהליכים שיש בו, ההכשרה שיש לצוותים בתוך ארגוני הבריאות היא שונה. וזה משפיע על התוצאות של ה-AI. אנחנו ראינו את זה כבר במחקרים ברבי מרכזים, איך התוצאות משתנות בהתאם לסביבה, ועכשיו צריך לזכור שהסביבה הזאת היא גם משתנה על פני זמן, הרי הסביבה של ארגון הבריאות היא לא סביבה סטטית. אנשים משתנים, דאטה משתנה, המערכות משתנות, אז גם לזה אנחנו צריכים להכניס את האחריות של ארגון הבריאות, לפקח, לנטר, לבקר אחרי הטכנולוגיות האלה על פני זמן. אז לשאלתך, יש פה המון גורמים בתוך ה-life cycle הזה, שצריכים להשתנות, צריכים להתאים את עצמם, ואנחנו בעצם עובדים איתם ביחד, כדי להסתגל למציאות החדשה הזאת. ושלי, מבחינתך, זה יביא אותנו למקום הרצוי? כאילו זה נשמע וידוע כמאמץ עצום ועבודה קשה, ורן, אתה פחות מקבל את כל ההזדמנות הטכנולוגיה כדי לבדוק אותם, זה בכל זאת מספיק? כאילו... אני חושבת שכאן מעניין לחזור למה שאת אמרת קודם, על זה שעולם הטכנולוגיה מתקדם יותר מהר. את דיברת על עולם הרגולציה. אני חושבת שההשפעות של הנוכחות של בינה מלאכותית בתוך החיים שלנו רצות הרבה יותר מהר ממה שאנחנו מסוגלים אפילו לעצור ולהבין. אני רוצה לתת שתי דוגמאות שהן מההשפעה של בינה מלאכותית על התחום של שירותי רפואה, בלי קשר בכלל לרפואה. דוגמה אחת קלה מאוד, זה סינון של קורות חיים. בסדר? בסוף יש לנו, יכול להיות שגם לקבלה בכלל בשלב האקדמי, וגם לקבלה לעבודה במשרות של כל מיני שלבים בתוך מערכת הבריאות או בתוך השירות הציבורי, יש לנו כלי בינה מלאכותית כבר היום שמסננים קורות חיים, ואם מה שהם יודעים להבין, או איך שהם שאלו את השאלות על מי המועמד או המועמדת הטובים יותר, אז אם יש שם הטיה גברית, או יש שם הטיה לבנה, או יש שם הטיה לדוברי אנגלית, אז ההטיה הזאת תישמר, ואנחנו צריכים לחפש עמוק עמוק עמוק, איפה ההשפעות של הבינה המלאכותית בכלל נוכחות בתוך מה שאנחנו עושים. ודוגמה אחרת זה זיהוי קולי, למשל באפליקציות או שירותים שניתנים בתוך שירותי הרפואה לתיעוד של הפגישה בין הרופאה והמטופל, ומערכות לזיהוי קולי מזהות, וזה תלוי איך מדדו את זה ואיך ובאיזה מחקר ובאיזה הקשר, אבל יש פער משמעותי בין היכולת של אותן טכנולוגיות לזהות קול של גבר וקול של אישה. אז האם ללכת לרופאה אומר שאני מקבלת שירות פחות טוב? האם רופאה שמשתמשת בשירות שקנה לה הארגון או בית החולים שבו היא עובדת, האם היא צריכה להשקיע יותר זמן בתיקון של אותה טכנולוגיה? האם היא לא יודעת בכלל שיש את הצורך הזה בתיקון? מה יקרה כשהטכנולוגיה הזאת תיכנס לחדרי הניתוח, למשל? האם אנחנו בכלל עוצרים, בודקים, מי שואל את השאלות? מי שואל איך אנחנו יודעים אם זאת טכנולוגיה שטובה לנו או לא טובה לנו, או טובה למי? אז אני פה כדי להצביע על בעיות, אבל אני עושה את מה שאני עושה, כי אני חושבת שיש לזה פוטנציאל, ושיש לנו יכולת להשתפר, ולשבת כאן בשיח הזה ולהצביע על הקשיים והאתגרים, ופעם אחת לדבר על זה במרחב של חינוך, ופעם אחרת לדבר על זה בהקשר של שירותים רפואיים, ולהביא נציג מהאקדמיה, לא רצית להיות הדובר, מהאקדמיה ומשירותי הרפואה ומגוגל, ולעצור ולחשוב על הדברים האלה, ולדרוש מעצמנו, לשאול ולבחון, זאת הדרך היחידה, ובין אם העתיד הוא ורוד או לא, זאת עדיין האחריות שלנו והמשימה. אז את הבאת אותנו לשאלה האחרונה של הפאנל, תכף נפתח לכמה שאלות בודדות, אבל זה האמת היא השאלה הכי מעניינת בעיניי. העתיד. אוקיי, אז דיברנו על העבר, על כמה מהפכות, ודיברנו מה זה 17 שנה, יש דברים שברור שלא יקרו בתוך השנה הקרובה, ויש דברים אחרים שאנחנו פשוט לא יודעים מה יקרו בתוך השנים הבאות,
ואני רוצה לתת לכם, כל אחד מכם רגע, לתת את החזון שלכם. מה יהיה לנו ב5 שנים? 5 שנים זה הרבה, אוקיי? אם הייתי מדברת שנה, אפשר זה... 5 שנים זה קשה, כן? זה קשוח פה. מה יהיה לנו ב5 שנים הקרובות, אוקיי? במערכת הבריאות, מה יהיה דבר טוב, אולי דבר נורא מאתגר, אבל מה החזון שלכם למה יהיה לנו ב5 שנים הקרובות, וכמה דקות, אורן. טוב, אז בלי להיות נדוש, אומרים רפואה, לא רפואה, סליחה, גם רפואה יש אמירות, אבל נבואה ניתנה לשוטים, ובכל זאת אפשר להסתכל על מה אנחנו כבר רואים, ואני אתייחס בעיקר לג'נרטיב AI. אני חושב ש-AI אנחנו רואים כבר הרבה מאוד שימוש במגוון של פונקציות במערכת הבריאות באופן כללי, בוודאי בחלקים הדיאגנוסטיים, בחלקים אפילו של קבלת מידע, אנמנסטי וכולי. אני חושב שאנחנו נראה יותר ויותר מזה, כלומר, איסוף היסטוריה רפואית ממטופלים, כפי שראינו פיילוטים שונים בארץ, בין אם זה בצ'טבוטים, בין אם זה ממש בשיחה, שאלונים שונים מתוקפים, שאין איזה חוכמה מיוחדת שירדה משמיים כדי להעביר אותם לבן אדם שימלא אותם, דברים מהסוג הזה אנחנו נראה, אני חושב, יותר. אני חושב שאנחנו לא נראה ב5 השנים הקרובות אינטראקציית מטופל מכונה שבה יש ג'נרטיב AI עם חופש פעולה מאוד מאוד נרחב, אני חושב שזה גם לא נכון, אני חוזר למשפט שאמרתי, אני חושב שאנחנו נקפיד עדיין בשנים הקרובות, אולי אני טועה, אולי הקצב יהיה מהיר יותר, על AI in the loop ולא human in the loop. הדגש עדיין הוא על הידע, על הסמכות האפיסטמית הגבוהה של המטפל, שלא נובעת רק מהיכולת הקוגניטיבית הגבוהה שלו, אלא מהגשטלט של אינטליגנציה, רגש והז'נסקווה, שאפשר לתרגם אותו ולעשות לו אופרציונליזציה ולהגיד שזה לא ז'נסקווה. סליחה על המילים. עוד דבר שמתחבר למה שאמר רן, אני חושב שהמיטוב של הדאטה הקיים, בעיה כלל עולמית, אנחנו נראה יותר מזה, כלומר, אם היום אני רואה תיקים רפואיים שעדיין כתוב את המילה פרט, כי זה מה שהמחשב אומר ואף אחד לא מחק אותה, זה רק מראה כמה עובדים באומץ, סתם, זה רק דוגמה, והרבה מאוד חזרתיות וכולי, אז אני לא בטוח שהולכים לתקן את מה שקיים, יכול להיות שיעשו פעולות כדי להנגיש את זה יותר למודלים מקומיים, כאלו ששומרים על הדאטה בתוך או בית החולים או הקופה. הדבר הבא, אנחנו נראה יותר שימוש לצרכים, נקרא לזה טכניים שמבזבזים המון זמן, תמלול, סיכום וכולי, קיים כבר בחלק מהמקומות, לא רוצה להגיד מביש, אבל עושה פדיחות פה ושם ומבזבז זמן, אבל ככל שזה יהיה מיטיב יותר גם בעברית, אנחנו נראה יותר שימוש בזה. זה נורא ראשוני, אבל הראשוני הזה, אם הוא יחסוך 20-30% זמן, הוא יגביר דבר מרכזי, שהוא לא קשור ל-AI. קשור לאפשרות שלי להסתכל לך בעיניים כשאנחנו מדברים, ולא, לא יודע, במחשב או ב-whatever. משהו שכאילו מדברים עליו נכון, שהתחיל המחשב, הפסיקו להסתכל על המטופלים, לא ש... אז אולי זה קצת יחזור, בעניין הזה אני מאמץ את מה שתומר סימון אומר. אני מקווה שזה מה שנראה בזמן הקרוב, אולי מעבר לזה. כן. טוב, אז זו עבודה מרשימה, אבל לא מהפכת AI in the loop. שלי, את מסכימה? איפה את רואה אותנו ב5 שנים? גדול עליי לעמוד מאחורי התחזית, אז אני אדבר על משאלות לב, אבל מבוססות מציאות. אני חוזרת למה שאמרתי בהתחלה, ולזה שבעצם העיסוק המרכזי שלי הוא בהטיות המגדריות, קודם כל בהקשר של ההטיות שקיימות בתוך המידע. ואמרתי, אפשרי שהבינה המלאכותית תשעתק ותשמר ותעמיק את ההטיות האלה, והאופציה השנייה היא שהיא תגשר על הפער. אז בואו נדבר על כמה דוגמאות וניתן איזה טון חיובי ואופטימי שגם ככה שולח אותנו במה להתעניין ובמה לתמוך. אז קודם כל אני אעשה את זה מהר. המחסור במידע, אז יש לנו כל מיני אפליקציות כמו קלו, אפליקציית מעקב אחר תסמיני המחזור, שלא רק שהיא מאפשרת את אותה רפואה מותאמת אישית, ומאפשרת למישהי לשים לב איך המחזור החודשי משפיע על התיאבון, על העייפות, על היכולת להתרכז, היא גם מאפשרת לאסוף מידע שהיום חסר לנו. ואפשר לדבר על פרטיות ועל כל מיני מגבלות, אבל זאת אופציה. אופציה נוספת, וזה הכל דברים שקיימים,
מיזם כמו לבנה, שהמטרה שלו זה ללמוד את השינויים ההורמונליים של המשתמשת, ולהתאים את המינונים של תרופות, במקרה הזה הורמונליות, למחזור החודשי, כדי לייעל את האפקטיביות של אותן תרופות. בדוגמה נוספת של מחקר סינדרלה, שקורה בבית חולים שיבא, יחד עם מרכזים רפואיים בכל העולם, שנועד לצלם תמונות של לפני ואחרי של מטופלות בסרטן השד, שצריכות לעבור איזשהו ניתוח, אחד הסוגים של קריטה או שחזור, אני לא מהתחום, אבל מאפשר, קודם כל, אוסף את המידע והתמונות, בכדי לאפשר לאותן נשים לקבל תמונה ברורה יותר, טובה יותר, של איך אותו ניתוח יכול להיראות, מה יהיו ההשלכות וכדומה. כל אלה באים לתת שירות מיטיב, להתמודד עם פערים אחרים שהיו, והם אמיתיים לגמרי, ובהצלחה להם ב5 שנים הקרובות. יש הרבה אופטימיות בשני הדוגמאות האלה. רן, אתה מצטרף למסיבה הזאת? אז אני דווקא, אני אהפוך את זה קצת. אני אגיד אני חושב שקודם כל צריך להיות מאוד זהירים בפרדיקציות, בהסתכלות לטווח הארוך. היה את זוכה פרס נובל השנה, ג'פרי הינטון בפיזיקה, שהוא אחד מהאבי אבות של כל התחום של בינה מלאכותית, אמר ב-2015 שבעוד 5 שנים אנחנו כבר לא נצטרך רדיולוגים, כי ה-AI ייכנס ויחליף אותם. אז אנחנו ב-2024 ויש לנו ביקוש חסר תקדים לרדיולוגים, אבל אחת ההשפעות של האמירות שלו ושל האחרים היא ירידה בכניסה ללימודי הרדיולוגיה, ובעצם הביקוש הזה היום הולך רק ומתעצם אל מול ההיצע. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על ההייפ סייקל של גרטנר, שהוא הולך משהו כזה למי שלא מכיר, אנחנו נמצאים איפשהו כאן, במקום של שיא ההייפ סביב הבינה מלאכותית, ובאיזשהו מקום אנחנו לאט לאט נרד עם ההייפ, ונלך למקום יותר ויותר ממותן של צמיחה הדרגתית להערכתי, שבה אנחנו נצטרך לזהות בדיוק איפה הטכנולוגיות האלה הן באמת אפקטיביות, איפה הן באמת נותנות לנו ערך מוסף בתוך שירותי הבריאות, והיום אנחנו יודעים שהביקוש לשירותי בריאות והפער בין הביקוש להיצע הוא עדיין מאוד מאוד גדול ורק הולך וגדל, והשחיקה בקרב המטפלים היא מאוד מאוד גדולה, ולכן אני חושב שהטכנולוגיות האלה ייכנסו בדיוק במקום הזה שבו אפשר לסייע למטפלים בתהליך, בהעצמת המטפל, באפשרות לפנות את המטפל מהעיסוק במחשב ובאמת להפוך את הטיפול ליותר אנושי, ויותר לאפשר לו לדבר עם המטופל, להסתכל לו בעיניים כמו שאמרת אורן, ולפנות את כל המשימות האדמיניסטרטיביות האלה שהן נמצאות בסיכון נמוך יותר ל-AI, ואז בעצם להפוך את הצוות AI מטפל לצוות אפקטיבי יותר ביחד ומונגש. מדהים, אז אני מקווה שאנחנו מסיימים פה בתחושה גם של תקווה, אבל גם שהרבה עבודה לפנינו. אני רוצה להודות כמובן לפאנל, לאורן, שלי ורן, וגם כמובן למארגנים שהגנו כל כך יפה את היום הזה, וגם את הרגע לחשוב ולגבש ולהיות יחד עם העבודה והמחשבות האלה. תודה רבה.